מכובדיי, את המדינה שדמיין הרצל באלטנוילנד, ספרו המונומנטלי של חוזה המדינה, הוא דמיין כמדינה דמוקרטית. דמוקרטית-ליברלית. בשלטון הרוב אין די, כך סבר הרצל, כדי לייסד שלטון צודק ונאות. יש לבצר את השלטון הזה ברשויות עצמאיות וחזקות. הוא חזה ודורות על גבי דורות אנו מגשימים את חזונו. מכובדיי, כאשר הקים הרצל את הקונגרס הציוני, גאוותו הייתה על כך שסוף כל סוף הוקם מוסד מייצג לעם היהודי. וכך כתב ביום ענף: הדבר החשוב ביותר שקרה מבחינה עקרונית, ושאולי בכלל לא שמו לב אליו, היה שהנהגתי את שיטת הייצוג, כלומר את האספה הלאומית. הקונגרס הבא יהיה מורכב איפה, רק מצירים נבחרים. כך אמר הרצל. עם הקמת מדינת ישראל קיבלה הכנסת את תפקידה כמוסד המייצג של העם בישראל. לאחרונה אישרה הכנסת חוק המקנה לרשות המבצעת להוציא לפועל צווים גם בטרם אושרו על ידי הרשות המחוקקת. צריך לומר, החקיקה הזאת בימים רגישים אלה מציפה דאגה וחשש בקרב רבים ובעלה תהיות באשר לגבולותיה. כולנו חשים בגודל השעה. אנו חיים תחת הדאגה העמוקה מההשלכות המסוכנות של קריסת מערכת הבריאות חלילה, תחת גל נדבקים שיצא מכלל שליטה, ומהמחיר ונפס שהמגד... שהמגפה הזו גבתה ומאיימת עוד לגבות. הנזקים הכלכליים חסרי התקדים מאיימים לשבור את מטה לחמם, כן, לחם חוקם. של ישראליות וישראלים רבים, אזרחים ואזרחיות מצוינים, שמוצאים את עצמם עובדי עצות מול מצוקה כלכלית ממשית עד כאב. העם הנפלא שלנו הוכיח שהוא יודע, יודע לשמור על ההנחיות מצילות החיים שנועדו להילחם בהתפשטות הנגיף. העם בישראל עמד בגזרות הכואבות שנכפו עליו. קיבל אותן. ואכן, קצרנו בזכות כך הישגים מרשימים בהתמודדות עם הגל הראשון. אנחנו נצלח גם את הגל הבא וגם את אלה שחלילה עוד יבואו. עברנו, ועוד נעבור משברים ומשברים קשים אלה. דווקא בשל כך אני סבור שאין חשוב מההקשבה לקולו של הציבור ולקולם של נציגים בכנסת של הציבור כולו. הציבור שנושא בנטל, הציבור שהוא ורק הוא הריבון, חייב להשמיע את דברו, להביע את מצוקותיו ואולי גם להציע רעיונות מהשטח, רעיונות שאינם מובנים מעליהם עבור כל מקבלי ההחלטות. כגון נוסעי האוטובוסים, מתפללי בתי הכנסת, המתאמנים בחדרי הכושר, האומנים והמסעדנים, כולם זכאים שקולם יישמע, שיקבלו ייצוג, שיקשיבו להם. זו הכנסת, זה תפקידה, זו מהותה. פגיעה באיזון העדין בין מוסדות השלטון עלולה להיות חמורה מדי וחסרת תקנה. החוסן שלנו כחברה, כעם, כדמוקרטיה, תלוי במידה רבה ביכולת שלנו לקבל החלטות ביחד על דרך ההסכמה והפשרה. כן, ומתוך כבוד, כבוד האחד לשני וכבוד לכללי המשחק. והמנגנונים הדמוקרטיים. אין דרך אחרת. גם בזמן חירום. אתם יודעים מה? אולי דווקא בזמן חירום. אני קורא לממשלת ישראל שהוקמה בעמל, שהוקמה על בסיס האמונה בדרך ההסכמה והפשרה, למרות מחלוקות קשות. אל תפספסו את ההזדמנות להוכיח לציבור שזו דרככם. שתפו פעולה עם הכנסת. אל תפגעו במעמדם של נציגי הציבור, שהם נבחרי העם, בין בחירות לבחירות. הצורך בנקיטת צעדים יעילים להתמודדות עם המגפה אינו מוטל בספק, אך פגיעה במעמד הכנסת היא פגיעה קשה. פגיעה קשה במעמדו של העם כריבון בלעדי במדינה היהודית. והדמ... והדמוקרטית, הדמוקרטית והיהודית שיקרה, יקרה כל כך לכולנו. אני מבקש לשלוח את תנחומיי לישראליות והישראלים הרבים שאיבדו את יקיריהם בגלל המחלה. אני מבקש לחזק את ידיהם של הישראליות והישראלים הרבים שמקור פרנסתם נפגע או אף עבד כליל. ליבי איתכם. יחד, יחד נצעד בדרכו של חוזה המדינה. יחד נשמור על חיינו, על בריאותנו, על הדמוקרטיה שלנו. נשמור על המדינה שלנו, אותה מדינה שחזה הרצל. יהי זכרו של בנימין זאב הרצל, חוזה המדינה, חרוט בלב העם לעד, ותהא נשמתו צרורה בצרור החיים.